אנחנו לא חלק משרשרת המזון הטבעית של אלה. החיים האלה יכולים להיות מאוד חברותיים. הם יכולים אפילו לגשת לגל שלנו, לבקש את האוכל שלהם הישר מכף ידו. כאן אנחנו יכולים להרשות את זה, אבל בטבע לעולם לא נתקרב אליהם. Then about occasional shark attack, but when it happens mostly because of a mistake of identity. As I said, now sharks prefer to feed on sick and injured animals. Snorkeling для сухопутных людей.